אוקיי, אני פשוט נראה לי אקריא גם מהסיכום שלי וגם מהסיכום אמבריו הגדול. אז נתחיל דווקא בטופיק 49, ואני אפתח פשוט את הספר של מור, Before We Are Born, זה הספר סילבוס שלנו. בואו נפתח איפה שאנחנו צריכות את זה. Muscular skeleton, אוקיי. אני אתחיל מטופיק 49, אני אעבור ל-48, ואני אמשיך ל-50, כי טופיק 49 זה development of the axial skeleton, וטופיק 48 זה הראש, שהוא ה-axial skeleton. אוקיי, אז development of the axial skeleton, אז ככה. קודם כל, מה זה ה-axial skeleton בכלל? אני אפתח את המור כאן. הנה. Development of the axial skeleton. Basically, what does our axial, אני אדבר באנגלית ברשותך, אם זה בסדר, ואני אסביר באנגלית. What does our axial skeleton include? As the name implies, it is the axis of our body. That means like the supportive skeleton on which the axis on which we move. So we can infer that it includes the vertebral column, it includes the ribs, and it includes our skeleton or our skull or cranium. The axial skeleton develops from two locations. Both from paraxial skeleton, paraxial mesoderm. We know that the paraxial mesoderm forms somites, and I will explain how, from what exact portion of the somites we will develop this skeleton. But we form somites from the paraxial mesoderm at around week 3, I believe, or week 4. And it also, in the head especially, it is formed from neural crest cells, so that is an ectodermal origin. Now, how does this happen? We have somites. During the 4th week of development, the paraxial mesoderm begins to segmentize on either side of the notochord and the now developed neural tube. It forms structures called somatomers. These somatomers then further differentiate to form somites. The first somites are going to be the occipital somites, and the development will proceed in a cranial to caudal in a cranial to caudal sequence. אוקיי? מה אמרתי עכשיו? אמרתי ככה, יש לנו, אני לא יודעת כמה הגעת, אבל כאילו כשיש לנו עובר, יש לנו 3, אחרי גסטרולציה יש לנו 3 שכבות, את זה את כן יודעת. 3 שכבות האלה, יש לנו את אקטודרם, יש לנו מזודרם ויש לנו אנדודרם. אנחנו יודעות בערך מה כל אחד יוצר. אקטודרם יוצר לנו את האור ואיברים ואת המערכת העצבים בעיקר, ואת האור מבחוץ. אנדודרם יוצר לנו את האפיטל מבפנים ואת הגלנדס, ומזודרם יוצר לנו כמעט הכל, כאילו לא כמעט הכל, אבל הוא פשוט מסוגל ליצור כמעט הכל, כי הוא יוצר לנו גם דם, הוא גם יוצר לנו את כל רקמות החיבור בגדול, והוא גם יוצר לנו שריר,
רקמת שריר, וכן, הוא אחלה של דבר. חוץ מזה, יש לנו גם neural crest cells, הם בערך בכל מקום, תאים נודדים כאלה, ומה קרה איתם? אלה היו תאים שיצרנו את את ה-neural tube, אנחנו בעצם, היה לנו תהליך מסוים, נגיע אליו בטופיק שלו, אבל היה לנו תהליך מסוים של דיפרנציאציה מהאקטודרם, נהיה לנו נורו-אקטודרם. הנורו-אקטודרם עשה אימבגינציה למזודרם שעמוק לו, ולאט לאט, step by step, הוא נסגר. כן חשוב להגיד שהחלק האחורי שלו הוא מזודרמלי, הוא לא אקטודרמלי של ה-neural tube, אבל זה גם בטופיק שלו, אני לא יודעת למה אני אומרת את זה עכשיו, כי זה לא קשור אלינו עכשיו. עכשיו מה כן קשור אלינו? עכשיו קשור אלינו, למה אני אומרת את כל זה? בגלל הפרקסיה למזודרם. ולמה זה חשוב לי? את תראי עוד שנייה. אבל, בגלל הנורל קרסט. מה שקורה זה שחלק מהנורו-אקטודרם, אם את חושבת על ה-neural plate, אוקיי? אני לא יודעת אם קראת כבר את הטופיק הזה או לא, אבל ה-neural plate הזה, מה שקורה זה שהוא מתחיל ליצור סוג של קרסט, הוא מתחיל כאילו להתגל פנימה, ואז יש לנו folds, אוקיי? neural folds, שהfolds האלה באים ביחד, הפולדס האלה יגיעו ביחד, והם יתחברו וייצרו לנו קנל. אבל יש לנו את הדברים בצד. מה קורה עם התאים בצד? מה שקורה זה שהם יוצרים משהו מעל. הם, איך כתבו את זה בספר? They segregate laterally and dorsally to the neural tube, ולהם קוראים neural crest cells. הם יוצרים לנו מלא דברים. אחד מהדברים שה-neural crest cells האלה יוצרים, זה אחד הדברים שה-neural crest cells האלה יוצרים. אני חוזרת לחלון שלי כי יש שמיים כחולים וזה מה זה נחמד לראות, ובא לי קצת שמש בפנים אולי קצת, בכל זאת מצרך נדיר. הם יוצרים לנו מלא דברים. קודם כל הם יוצרים לנו את בלוטת האדרנל, אוקיי? כאילו לא את בלוטת האדרנל, רק את המדולה שלה. את הקורטקס שלה יוצר משהו אחר, מזודרם. והם, נראה לי שמזודרם. והם יוצרים לנו עוד מלא דברים, חוץ מבלוטת האדרנל, כמו, לא יודעת, כל מיני דברים. הם יוצרים לנו את הרקמת חיבור בראש, ועל זה אנחנו מדברות כרגע. הם יוצרים לנו את ה-outflow portion של הלב, זה ממש חשוב להגיד, אם את מקבלת את הטופיק הזה, זה כאילו די מס להגיד את זה, ועוד מלא דברים. הם יוצרים לנו תאי גלייה מסוימים, שואן סלס, כאילו, יוצרים לנו שואן סלס, ועוד הרבה רבים, טובים וחשובים. התאים האלה הם משתתפים לנו כמעט בכל תהליך, כאילו הם מוטיב חוזר. אם את לא זוכרת משהו, תגידי איזה neural crest cells. הם יוצרים לנו את הספינקטר פופילה מסל, לדעתי, פופילה. כן, הם תאים די כאילו מטורפים. אז הם גם יוצרים לנו, אנחנו נראה, חלק מהעצמות בראש. לא את כל העצמות בראש, חלק מהם. ממש יש כאילו, נגיד בבייס של הסקאר, אז בפוסות, אז יש ממש קו מפריד, ואנחנו נראה אותו. אז כן, זה מה שרציתי להגיד לגבי הפרקסיה המזודרם. עכשיו בואו נדבר על הסומיטים. עד שהקפה שלי יתחמם, ייקח זמן, אז אני פשוט אמשיך לדבר. יש לנו את הסומיטים. אני אגיד באנגלית קודם, ואז אני אגיד בעברית. The somites, they start to segmentize. משהו קורה בסומיtes, שהם
נהיה להם הרי מזודרמלים, אוקיי? ממה סומטס עשויים? קוראים לזה פרקסיאל מזודרם. למה התחלתי להגיד את כל הקטע של ההתפתחות העוברית? פשוט אראה לך תמונה במקום לצייר. אבל, הנה, אנחנו רואות כאן את הנוטוקורד ואת ה-neural plate, וכאן מהצדדים שלו יש את הפרקסיאל מזודרם, אוקיי? מה קורה איתו? הוא עובר תהליך של יצירת סומייטים, ממש רואים אותם. ו-by the way, זה גם חלק מהצורה האקסטרנלית של העובר. כאילו, למה? כי הסומייטס האלה הם ביילטרליים בשתי הצדדים של גם כאילו ה-neural tube וגם הנוטוקורד, אבל הם בולטים החוצה ממש, וזה בערך כל שבוע יש לנו 3 סומייטים חדשים. ממה שאני זוכרת, אבל יש על זה טופיק, אז נדבר על זה, אל תדאגי. ומה קורה עם זה? מה שקורה עם זה, זה שהם גורמים כאילו לעובר קצת להתקפל כאילו ככה לצורה של הפלייט, כי תחשבי, זה בערך שבוע 4, בשבוע 4 מתחיל ההתקפלות, אז כאילו העובר עצמו מתכופף כבר פנימה, כי הסומיטים האלה הם בולטים החוצה, והעובר די פלט, אז כאילו זה לפחות מה שהבנתי מהספר. עכשיו, את זה לא לקחתי מ-Before We Are Born, לקחתי את זה מלנגמן, כי הם פשוט לא דיברו על זה, וצריך להבין את זה. כאילו הם דיברו על זה בשתי... יש לנו ככה, בשבוע 4, יש לנו את הסומייטס באמת הראשונים, הם האוקסיפיטל, והם גם מה שיצרו לנו דברים בראש, ולאט לאט זה קרניוטיקודל, הם מתפתחים. יש משהו שקוראים לו סקלרוטום. עכשיו אני אגיד את זה באנגלית. During the 4th week of the somites further differentiate into segments. יש לנו סקלרוטום. מה זה סקלרוטום? אפשר כאילו, זה נשמע קצת כמו סקלטון. סקלרוטום, סקלטון. אולי. אז מה? The ventromedial part of each somite, ventromedial, ממש ממש חשוב, כי יש לנו גם posterolateral. Of each somite is the progenitor of the vertebrae and the ribs. At the end of the 4th week of development, the sclerotome cells, okay, the ventromedial portion of each somite, undergoes EMT, epithelial to mesenchyme transition, okay? And it forms loosely dispersed mesenchymal cells. אנחנו יודעות מה זה אפיתל ואנחנו יודעות מה זה mesenchyme. מה שקורה זה שהם פשוט התאים האלה יאבדו את התכונות האפיתליאליות שלו, הם יאבדו את האפיניות שלהם, החברים שלהם, וזה הם יתחילו לקבל יותר מאפיינים של רקמה מזנכימלית, של רקמת חיבור. The cells of the sclerotome can differentiate in many ways and can become chondroblasts, fibroblasts, or osteoblasts. Okay? רקמת חיבור תומכת בגדול. The differentiation of the ventromedial portion of the somites is induced by the morphogen SHH, sonic hedgehog, okay? That is secreted by the notochord. עכשיו אנחנו כאילו לא כזה למדנו את התהליך הביוכימי של זה או whatever, אבל יש לנו כל מיני סוגים של inducing factors, וסוניק hedgehog, ממה שאני הבנתי, זה סוג של inducing, זה קשה לא לסכם ולשבת על החלום. סוניק hedgehog זה סוג של inducing factor, שהוא פועל לפי כאילו פרוקסימליות, ממה שאני הבנתי, הוא עובר בדיפוזיה. מה זה אומר? זה אומר שתאים שקרובים כאילו, איך זה מועיל לנו לדעת את זה? כי זה אומר לנו שתאים שהם קרובים למקור ההפרשה, הם יעברו דיפרנציאציה, אוקיי? או יעברו דיפרנציאציה בצורה מסוימת. המורפוגן הזה,
הוא פשוט ישפיע עליהם בצורה הספציפית, בצורה מסוימת, כתלות בריכוז שלו. אז תאים שקרובים יותר למקור ההפרשה, הם בסופו של דבר הם יגיבו בצורה מסוימת. תאים שרחוקים ממנו או יגיבו בצורה מסוימת או לא יגיבו בכלל. זה מה שהבנתי מזה. אז לא צריכה לדעת את זה, פשוט כאילו לדעתי זה עושה קצת סדר. אז יש לנו נוטוקורד, הוא מפריש לנו inducing substances שגורמים לנו ליצירה של סגמנטציה של הפרקסיאל מזודרם, שזה הרי הסומיטים. אני חשבתי שהסומיטים ממש קול. אחר כך פוסטרולטרלי, פוסטרולטרלי יש לנו עוד סוג של רקמה שמקורה בסומיטים, ומה הרקמה הזאת? זה דרמיוטומס, דרמומיוטומס, זה משהו כזה. וזה יוצר לנו את האור ואת השריר, אוקיי? אז יש לנו סקלרוטומס, הסקלרוטומס הם ייצרו לנו עצם וקרטילג', ויש לנו דרמיוטום שהם ייצרו לנו את הרקמה של האור ואת השריר, אוקיי? עכשיו הם שפנו מכאן. הסקלרוטומס מסתדרים עכשיו משתי צדדים של עמוד השדרה, אוקיי? מה קורה? אוקיי. Okay, during the fourth week of development, cells of the sclerotome surround the neural tube and the notochord. The position changes of the sclerotome are affected by differentiational growth by the surrounding structure. אז מה אומרים? אומרים שהסביבה של הפרקסיאל מזודרם מתחילה להתמיין בצורה מסוימת, והיא משפיעה על הסקלרוטומים. איך היא משפיעה על הסקלרוטומים? הסקלרוטומים עכשיו יהיו מסביב ל-neural tube ול-notochord, אוקיי? הם פשוט יסתדרו ככה, כי כל הסביבה מסביבם מתפתחת בצורה מסוימת. עכשיו, זה כל מה שכתבתי בטופיק הזה, כי יש לנו עוד שתי טופיקים שמדברים על האקסיאל סקלטון, אוקיי? אז כאילו אל תדאגי. נדבר על הקרניום, אוקיי? קודם כל, יש לנו שתי חלקים של הקרניום. יש לנו, אנחנו יודעות את זה מאנטומיה. אני רוצה לראות אם יש טופיק על זה, כאילו אם היא כתבה על זה משהו. נראה. לא. אוקיי. וואי, זה ממש חשוב לעבור על המצגות של הפרופסור. למה יש לה נגיד גם fertilization, נעבור על זה אחר כך. יאללה. The development of nervous system, digestive tract, embryology, tube. שם זה כתוב? אבל כתוב כאן הרבה דברים. וואו. אוקיי, זה לא משנה, אנחנו פשוט נמשיך מאיפה שהיינו, שזה בספר. אוקיי. Development of the cranium. איפה זה? אוקיי, קודם כל יש לנו את הנורוקרניום ויש לנו את הוויסרוקרניום, או את הספלכניקרניום. אנחנו כבר יודעות מה זה. אנחנו מכירות את הנורוקרניום ואת הספלכניקרניום, נכון? או את הוויסרוקרניום, ומאיפה אנחנו מכירות את זה?
מאנטומיה. נוירוקרניום זה מה שמחזיק לנו את המוח. ספלכניק קרניום או ויסרל קרניום זה הפרצוף, אוקיי? אנחנו יכולות לקטלג אותם גם יותר, יש לנו את הבייס אוף סקל ויש לנו את הקלבריה, ויש לנו את העצמות של הפרצוף. זהו. המשכנו. חוץ מזה, יש לנו שתי סוגים של אוסיפיקציה שקוראים לנו בראש. יש לנו membranous neurocranium ויש לנו, נדבר על, נחלק אותם אחד-אחד, יש לנו את ה-membranous neurocranium ויש לנו את ה-cartilaginous neurocranium. אנחנו כבר עברנו על הסוגי התפתחות של עצם. אז אנחנו יודעות מה זה אומר membranous bone ומה זה אומר cartilaginous bone. אז נמשיך. נדבר קודם על ה-cartilaginous neurocranium. בקרניום, הבון של ה-cartilaginous neurocranium זה בכללי העצמות של ה-cranial fossils. אנחנו מכירות אותם, אפילו יש לנו כאן סקר. אני צריכה להפסיק עם זה, זה מסוכן. אוקיי, יש לנו כאן חבר, ואנחנו יודעות מה זה ה-base of skull. מה קורה, וואי, מזל שאני עוברת על זה, כי שכחתי את זה לגמרי. מה קורה לנו? ה-base of skull, אנחנו יודעות מהו, ויש לנו sequence of ossification, אוקיי? מה היה כתוב בספר? שהפאטרן קורה בצורה מאוד מאוד מסוימת. זה מתחיל באוקסיפיטל בון, וזה ממשיך לאתמויד. אני לא כזה הבנתי מה זה אומר הסיקוונס, אבל בסדר. יש לנו פשוט cartilaginous plates, אוקיי? יש את ה-cartilaginous plates שהם יוצרים לנו את ה-base of skull. בשלב מסוים הם פשוט מתחברים ויוצרים לנו, הם גדלים והם מתחברים ויוצרים לנו את ה-base עצמו, אבל ברמת העיקרון יש מלא. קודם כל, יש חלק שהוא פוסטריורי לנוטוקורד. החלק שהוא פוסטריורי לנוטוקורד, הוא יתפתח לנו מפרקסיאל מזודרם, אוקיי? איפה הפרקסיאל מזודרם הזה? מהאוקסיפיטל סומייטס, אוקיי? ויש לנו את ה-ventral to the notochord, ומאיפה זה מגיע? מה-neural crest cells. אז אנחנו יודעות נגיד, הנוטוקורד, אנחנו יודעות מה הוא יוצר לנו בסוף, את ה-nucleus pulposus. אז אנחנו יכולות לתאר שהוא נמצא לנו, וואי מעניין, כי הם ציירו את זה בצורה אחרת. אני חשבתי בכלל שזה מתחיל לנו ממקום אחר, אבל בסדר. לא משנה, הם עושים את זה באמצע של הסלע טורסיקה, שזה איפה שההתפתחות. זה גם הגיוני, כי בסופו של דבר אנחנו מסתדרות בצורה אחרת, בתור כאילו בהתפתחות, אנחנו מארגנות את עצמנו בצורה אחרת, וגם אנחנו נראה שהקרטילג'ס באים ביחד, והם יוצרים משהו אחר. אז יש לנו מלא cartilages. קודם כל, יש לנו את האוקסיפיטל סקלרוטומס, אוקיי? זה כבר, יש לנו כאן 3, אבל אנחנו יודעות נראה לי שיש 4. יש לנו טרבקולה קרני. טרבקולה קרני הם בלמעלה של הראש, אוקיי? So we have the occipital sclerotomes, we have the trabecula carni. We have the ala orbitalis and the ala temporalis. מאוד קל להבין מה הם עושים. We have the hypophyseal cartilage, אפשר להבין מה הם ייצרו, ויש את ה-otocapsules, גם את זה אפשר להבין מה הם ייצרו, אוקיי? עכשיו, אנחנו נתאר כל אחד. Hypophyseal cartilages, אוקיי? הם בלטרלים, והם בסוף, והם נוצרים לנו מסביב לפיטואיטרי גלנד, כשהוא גדל, אוקיי? אנחנו יודעות איפה הפיטואיטרי גלנד יהיה בסוף, הוא יהיה לנו בתוך הסלע טורסיקה,
בהייפופיזיאל פוסה, נראה לי קוראים לזה, והוא יהיה עטוף לנו בשכבה כפולה של דורה לדעתי, בפאוט שלו, אוקיי? כשהתינוק ממשיך, as development proceeds, the two hypophyseal cartilages come together to form the body of the sphenoid bone. אז הבודי של הספנויד נוצר לנו משתי cartilages, מ-hypophyseal cartilages, הגיוני, כי איפה ההייפופיזיס הוא נמצא לנו בבודי של הספנויד, אז כאילו הכל עכשיו עושה סנס. טרבקולה קרני. טרבקולה קרני הם bilateral ridges, נראים ככה, נמצאים לנו כאן. טרבקולה 1, טרבקולה 2, טרבקולה קרני. בשלב מסוים, הן באות ביחד והן יוצרות את האתמויד, אוקיי? טרבקולה קרני יוצרות את האתמויד. אפשר לחשוב על זה שיש לו שתי קרניים, שכאילו אם יוצא קרניים הן יוצאות מכאן, והאתמויד גם, טרבקולה קרני. יש את העלה אורביטליס, ממש לא קשה להבין מה זה, אוקיי? העלה אורביטליס זה גם בילטרלי, והן יוצרות לנו את ה-lesser wings של הספנויד. הגיוני, כי ה-lesser wings הן גם נמצאות לנו באורביט, אוקיי? מה עוד? יש לנו את האוטיק קפסול. אוטיק זה קשור לאוזן, אוקיי? האוטיק קפסול הם bilateral cartilaginous places that form around the otic vesicles, primordial inner ears, הם יוצרות לנו את ה-petrous, part of the temporal bone, ואת ה-mastoid part of the temporal bone. עד כאן הגיוני, אם אנחנו חושבות איפה ה-acoustic meatus, petrous part of the temporal bone, שזה כאילו חלק סופר קשה, וה-mastoid, סטיילוקליידומאסטויד מתחבר שם. אוקיי. ויש לנו את ה-nasal capsules. הם כאילו כאן, כמו גבות מהבפנים, והם ייצרו לנו את ה-moidal bones. חוץ מזה, יש לנו את ה-membranous neurocranium. ה-membranous neurocranium הוא התאים של הקלבריה. איפה יש לי קלבריה? אין לי מושג איפה שמתי אותה. אבל היא קיימת, וזה לא משנה כי את יודעת בדיוק מה זה קלבריה. הקלבריה זה כאילו כמו הכובע של הראש, זה ה-flat bones, הן באמת נוצרות לנו מ-intermembranous ossification, הן מתחילות בשבוע 8. מה עשיתי? הן מתחילות בשבוע 8. למה זה לא כתוב לי שבועות? אוקיי, לא כתוב לי שבועות, אבל בשבוע 8 אנחנו יודעות, כי זה היה כתוב בסיכום באתר. הן מתחילות to develop ב-intermembranous ossification, אנחנו יודעות מה זה אומר. קודם יש לנו mesenchymal בלסטמה. מה זה אומר? ה-mesenchymal condenses, הוא יוצר לנו איזושהי סוג של תבנית ליצירה של עצם. מהבלסטמה הזאת מתחיל פשוט to differentiate osteoblasts, והם מתחילים ליצור לנו woven bone, יהיה לנו reabsorption, ויהיה לנו את הבון של הקלבריה. בין הבון של הקלבריה יש לנו סטורות. מה זה סטורות? במקום שבו כל שתי עצמות נפגשות, אז יש לנו סטורות. במקום שבו שלושה יותר, שלושה. עצם אחת, 3 עצמות. במקום שבו, in a place where 3 bones connect, we will have frontanals. מה זאת אומרת frontanals? זה מקומות קצת יותר, by the way, הסטורות הם fiber cartilage, אני לא יודעת אם אמרתי את זה. זה גם fibrous areas, והם במקומות שיותר עצמות נפגשות.
So fontanels are larger cartilaginous areas. And what do they enable us to do? The fontanels enable remolding of the fetal cranium, or just molding of the fetal cranium. And what do we mean by that? When we refer to molding of the fetal cranium, we're referring to the process of changes that occur during natural birth through the birth canal, or not natural birth. The head is a pretty big and hard structure, and we need to it needs to be flexible enough to pass through the birth canal. So usually during birth, these fontanels and sutures will enable the head to change its shape and to pass rather, I wouldn't say rather easily, but it will make passage through the birth canal easier for the developing embryo. And how will that happen? And at a certain point, its head will usually, after a few days, come back to itself. During birth, the frontal bone will become flat. This is the frontal bone. The occipital bone will usually shelf out, according to the book, and the parietal bones will slightly, these are the parietal bones, and they will slightly override each other. Usually, a few days after birth, it returns to normal. אז היה צריך פשוט לדעת את זה, שבסופו של דבר, אם אנחנו מדברות על לידה טבעית, דרך תעלת הלידה, או אני לא יודעת איך קוראים לזה בעברית, אז הראש של העובר צריך להיות קצת יותר גמיש, כי בסופו של דבר לידה זה גם ככה קשה, והראש שלו גם ככה גדול, לא העובר, קוראים לזה בעברית עובר להכל, גם פיטוס אולי, של הוולד, והוא פשוט משתנה, הפונטנלס מאפשרים לזה לקרות, כי תחשבי שהסוטורות גם, אבל פחות. הפונטנלס הרבה יותר גדולים והרבה יותר כאילו מאפשרים מסוטורות, ובעצם העצמות עכשיו זזות קצת, כדי לאפשר ללידה לקרות. אחרי כמה ימים זה ממש לא פתולוגי, ואחרי כמה ימים זה אמור פשוט לחזור לעצמו. אז זה מה שאמרנו. מה עוד אנחנו רוצות לדבר עליו? על הוויסרוקרניום, או על הספלנכני-קרניום. מה יש לנו? יש לנו גם cartilaginous וגם membranous viscerocranium. The bones of the face that arise via endochondral ossification are derived from the first two pharyngeal arches. אנחנו יודעות את זה. יש לנו ה-first pharyngeal arch, אם לא הגעת לשם, אז עכשיו תגיעי. יש לנו את האינקס ואת המלס, אוקיי? אינקס ואת המלס. הם עצמות באוזן האמצעית, ככה, המלס לדעתי הוא מחובר, אני לא אגיד דברים אנטומיים, אנחנו נגיע לזה בטופיק של זה, כי עברתי על זה אתמול וגם לא הבנתי את זה. אז יוצר לנו את האינקס ואת המלס, הם עצמות מהקטנות בגוף, auditory ossicles, שהן כאילו מעבירות לנו את הסאונד ווייבס מהאוזן החיצונית דרך האוזן האמצעית לאוזן הפנימית. אז את האינקס ומלס נוצרים לנו מה-first arch cartilage דרך האנדוכונדרל. אז קודם יש להם cartilage ואז נוצר לנו את זה. עוד משהו, מה-second arch יש לנו את ה-stapedius, זה גם auditory ossicle, אני כמעט בטוחה שזו העצם הכי קטנה בגוף, היא נוצרת לנו מה-second arch. מה עוד נוצר לנו מה-second arch? מהחלק הוונטרלי שלו נוצר לנו, מה-second arch cartilage, נוצר לנו גם ההיואיד ואת הלסר,
את כן, לדעתי זה על 10, כן, ואת הלסר קורנר של ההיואיד בונס. ההיואיד בון, זה בון אחד. אני רק גיליתי שיש את ההיואיד, שכאילו, לאט למדנו כזה סטרנו-היואיד וזה, והייתי כזה, מה? יש עצם כזאת? כי לא למדנו באמת צוואר בשנה שעברה, וכאן גם כאילו פשוט ציפו שנדע. אז כן, אז ההיואיד. by the way, הגרייטר נוצר לנו מהשלישי, כאילו הגרייטר קורנר, אבל לא יודעת אם זה קשור. חוץ מזה, יש לנו דרך אנדוכונדרל, יש לנו עוד עצמות. גם הסטיילויד פרוסס של הטמפרל בון נוצר לנו מהארץ' השני. יודעת מה זה הסטיילויד פרוסס? זה. ה-third arch cartilage, אנחנו יודעות, לסהרון, fourth and sixth arches זה ה-laryngeal cartilages, חוץ מהאפיגלוטיס כמובן, האפיגלוטיס הוא בפני עצמו, ויש לנו את ה-membranous viscerocranium, אוקיי? הם נוצרים לנו, במקום להגיד arches, אנחנו נגיד prominences, ולמה? כי אם הגעת להתפתחות הפרצוף, ואם לא הגעת זה בסדר, אני אדבר את הטופיק הזה בשלב מסוים היום, בהתפתחות הפרצוף יש לנו prominences, יש לנו את ה-frontonasal prominence, יש לנו את המקסילרי ויש לנו את המנדיבולר. המקסילרי prominence והמנדיבולר prominence הם נוצרים לנו מהארץ' הראשון, הוא פשוט הופך כאילו בעיקרון 4 prominences כמופרדים. אז אנחנו will refer to it as prominences. וזה המקסילרי, הוא נוצר לנו מהמקסילרי prominence נדבר קודם, יש לנו את הזיגומטיק, יש לנו את המקסילרי בונס ואת ה-squamous part of the temporal bone. הגיוני that the squamous part of the temporal bone זה חד משמעית עצם חלקה, והגיוני שהיא תיווצר לנו intermembranous בגלל זה. חוץ מזה נוצר לנו המקסילרי והזיגומטיק, ככה לפחות כתוב. Derivatives of the mandibular prominence is the mandible. אוקיי, כתוב גם שאמרתי שהמנדיבולר אז זה לא לגמרי אינטרממברנוס, אוקיי? המנדיבולר בון, כתוב בספר שגם בצ'ן יש קצת אנדוכונדרל וגם בקונדלס, אז כאילו נדבר בהתפתחות הפרצוף, אבל לפעמים אנחנו הרגע אמרתי שיש לנו 4 prominences מה-first arch, אוקיי? מה-first arches. ובשלב מסוים הם מתחברים, הנה אפילו אפשר לראות, לי יש את זה, כשהם מתחברים, לפעמים בסייט של הפיוז'ן של המנדיבולר prominences, אז זה יעשה לנו כזה, בצ'ן זה יעשה דימפל. אז במקום הזה, בסייד of the fusion, יש קצת אנדוכונדרל, וגם בקונדיילס, אוקיי? ועכשיו היה עוד על ה-newborn cranium. הקרניום של תינוק שזה עתה נולד, the cranium of a neonate is larger in proportion to the rest of its body. אנחנו מדברות עכשיו על פרופורציות. לא, כי אנחנו מדברות על פרופורציה של תינוק מול פרופורציה של בגיר יותר. And the face of the neonate is small in relation to the calvaria. הפרצוף שלו גם קטן ביחס לקלבריה. ולמה זה? יש לתינוק, עדיין לא התפתח, has small jaws. Why does it have small jaws? כי עדיין לא התפתחו לו השיניים, הם לא יצאו, וגם לא התפתחו לו השיניים השניוניות. אז יש לו small jaws.
absence of paranasal sinuses, קודם כל הסיינוסס הם מתפתחים אחרי הלידה, ו underdeveloped facial bones. גם. Postnatal growth of the cranium. יש כמה דברים. The newborn, אנחנו אמרנו, קודם כל כשהוא נולד, העצמות שלו מאוד מאוד דקות. The newborn's bone is thin and its cranium is round. The fibrous sutures permit the brain and convaria to enlarge during the infancy of childhood. המוח עדיין לא מוכן כשאנחנו נולדות. אנחנו בגדול, אם אני זוכרת נכון, אנחנו נולדות בלי מיילין שיטס במוח. ולאט לאט אנחנו צריכות ליצור את החומר הלבן. וזה קורה בעיקר בשנתיים הראשונות של החיים, ממה שהבנתי. בין השנים 0 עד 2 יש לנו rapid growth, okay? A cranium grows the most. The rapid growth of the face and jaws coincides with the eruption of the primary or deciduous teeth. נדבר על השיניים בשלב אחר, אבל יש לנו את ה-primary teeth, קוראים להם גם deciduous teeth, אני זוכרת את זה מ-decidua, למה? כי הם מתפתחים לנו בתוך הבטן, כשאנחנו עדיין בתוך הבטן, והם נובטים בין גיל 0 ל-2. אז זה ה-primary teeth, יש לנו 20. ואז עד בגיל 6, יש לנו, הפרצוף שלנו נראה יותר בוגר, הגיוני, וגם יוצאים לנו ה-permanent teeth, השיני בינה, לא שיני בינה, שיני בשר קוראים לזה נראה לי, נכון? חלב ובשר. The cranium grows עד גיל 16, the calvaria continues to expand, making way for the brain to grow until around the age of 16. Till the size of 20, the calvaria increases in size, אבל due to thickening of the calvaria, לא בגלל שהמוח גדל ואנחנו צריכות לאפשר לו מקום, בגלל שהקלבריה עצמה מתרחבת, אוקיי? ויש לנו paranasal sinuses. What happens here? The growth of the paranasal sinuses causes the frontal and the facial viscerocranium to expand, okay? Growth of the maxillary sinuses is important for adding resonance to the voice. אז זה קורה בשלב מסוים, אז כן. בואו נעשה חזרה קצרה, יש לנו את ה-development. ה-development של הראש יכול להיות אנדוכונדרל והוא יכול להיות intermembranous. יש לנו שתי פרוגנטורים אמבריולוגיים לפייס של תינוק. אחד מהם לראש של תינוק. אחד מהם זה הפרקסיאל מזודרם, בעיקר אוקסיפיטל קונדייל. זה כל מה שפוסטריורי לנוטוקורד, ואנחנו יכולות לזכור את זה מהברך אמצע של הסלע טורסיקה, של ההיפופיזיאל פוסה. ומה שוונטרלי לזה ייוצר על ידי נורל קרסט סלס. זה אנדוכונדרל אוסיפיקיישן. יש לנו תמיד כמה קרטילג'לס פלייטס שהם יוצרים לנו, שהם יהיו הפרוג'נרייטים והם יבואו ביחד כדי ליצור לנו את העצמות בסופו של דבר. אנחנו יודעות שזה מתחיל באוקסיפוט ממה שהבנתי וממשיך משם. יש לנו, לאוקסיפוט יש לנו פשוט את הסקלרוטומים, הם יוצרים לנו 3 רידג'ס שהם מתחברים מאחורה. יש לנו יש לנו את ההייפופיזיאל פלייטס שהם ייצרו לנו את ה-body of the sphenoid. יש לנו את ה-supra-orbital plates, הם ייצרו לנו את ה-lesser rings. יש לנו את של איך קוראים לו? אתמויד, וזה הרידג'ס האלה, איך קוראים להם? קורניול של האתמויד.
טרבקולה קרני, אוקיי, קרניים. טרבקולה קרני, הם יוצרים לנו את האתמואיד, הלה אורביטליס, זה אפילו ונטרלי לטרבקולה קרני, והם ייצרו לנו את לא, סורי. נייזל קפסול זה לטרלי לטרבקולה קרני, הם ייצרו לנו את הנוז, לא, הם גם יוצרים לנו את האתמואיד, ויש לנו את האוטיקפסולס שהם יוצרים לנו את הפטרוס ואת המאסטואיד פארט. אז כאן סיימנו את הראש, חוץ מזה יש לנו גם את הקלבריה. מה הקלבריה? הקלבריה יוצרת לנו ככה. הקלבריה יוצרת לנו את הקלבריה נוצרת דרך אינטרממברנוס אוסיפיקיישן. זה מה שבאתי להגיד. יש לנו פונטנלס, שזה fibrous joints בין שתי עצמות, יש לנו סוטורס בין שתי עצמות, ויש לנו פונטנלס, שזה בין יותר משתי עצמות. ויש לנו, אוי איזה חמוד, יש לנו פונטנלס שזה בין יותר משתי עצמות, והם מאפשרים לנו לעשות fetal remodeling. מה זאת אומרת? שבלידה טבעית אנחנו פשוט, כדי לאפשר לידה טבעית דרך תהליך הלידה או איך שקוראים לה בעברית, אבל באנגלית קוראים לזה birth canal. מה קורה? ה-frontal bone flattens out, ה-occipital bone גם projects out, איך קוראים להם? ה-temporal bones, לא temporal bones, frontal, occipital, זה ה-temporal, parietal bones, הם override each other. אחרי כמה ימים הם יחזרו לעצמם והכל טוב. עוד משהו שהסוטורות והפונטנלס האלה מאפשרים, בעיקר בשתי שנים הראשונות לחיים, זה את הצמיחה המסיבית של הראש. למה צמיחה מסיבית? כי המוח גדל הכי הרבה בשנים האלה. חוץ מזה, בשנתיים הראשונות גם יצאו לנו ה-deciduous teeth, שככה נראה ממש שינוי די גדול בפנים, כי כשאנחנו נולדות הפנים שלנו מאוד קטנים ביחס לקלבריה, וחוץ מהפנים עצמם, גם הראש יחסית גדול ביחס לגוף, בשעה מסוים הפרופורציות קצת משתנות. מה עוד קורה לנו? חוץ מזה, יש לנו את הדבר, אחרי גיל 16, עד גיל 16 זה עדיין גודל, אחרי גיל 16, בגיל 6 by the way יוצא לנו השיניים שני בשר, permanent teeth, אחרי גיל 16 המוח שלנו גדל, אבל רק לא המוח, הראש. הקרניום שלנו גדל לרוחב. מה זאת אומרת? גדל לרוחב. כאילו העצם עצמה מתאבא. כשאנחנו נולדות היא מאוד דקה, וכשאנחנו גדלות היא מתאבא קצת, אז אנחנו נראה גדילה דווקא של הראש עד גיל 20. מה עוד היה להגיד? על הפרצוף, לא דיברנו על הפרצוף, אז בואי נדבר עליו. יש לנו אנדוכונדרל אוסיפיקיישן גם בפרצוף, ואנדוכונדרל ואינטרממברנס. האנדוכונדרל נדבר על זה קודם. מהפרנג'ל ארץ' הראשון יש לנו את האינקס ואת המלס, אוקיי? אלה שתי עצמות שנמצאות לנו באוזן האמצעית. auditory ossicles. מהשני יש לנו את ה-styloid process של ה-temporal bone וגם את ה-styloid process of the temporal bone וגם את סאקול וגם, לא סאקול, את הסטפידיוס וגם
יש לנו את אז יש לנו stapedius, יש לנו styloid process, וגם יש לנו את ה-body ואת ה-lesser cornu of or lesser horns של ה-hyoid. מה עוד יש לנו? יש לנו מהשלישי את ה-greater horns של ה-hyoid. ומהרביעי והשישי, החמישי, אף פעם אנחנו לא מתייחסות אליו, בכל מצב, גם בארטריז וגם בהכל. החמישי לא מתייחסות אליו, לא רלוונטי לנו, הוא הרביעי והשישי יוצאות לנו את כל הקרטילג'ס של הלארינקס, חוץ מהאפיגלוטיס. עכשיו בממברנוס ויסרוקרניום, מה נוצר לנו מהממברנוס ויסרוקרניום? נוצר לנו הזיגומטיק בון, נוצר לנו squamous part of the temporal bone, נוצר לנו המקסילות, ונוצר לנו רוב המנדיבול. מה המנדיבול מקבל אנדוכונדרל אוסיפיקיישן? אנדוכונדרל אוסיפיקיישן במנדיבול זה גם איפה שהשתי מנדיבולר פרומיננסס נפגשים, ושם לפעמים אפשר לראות דימפו, תחשבי על הדל, יש לה אחד עצום, היא מאלפת, וגם הקונדיילס של המנדיבול, גם הקונדיילס של המנדיבול הרבה פעמים הם אינטרממברנוס. עכשיו אנחנו נמשיך עוד באקסיאל סקלטון, ונתחיל לדבר על הריבס ועל הוורטברל קולום. מה קורה? אנחנו דיברנו על סומיטים. אם את לא זוכרת, סומיטים הם פר אקסיאל, אני אכתוב לך כאן בצד שאני מדברת על ריבס וורטברל. מה קורה לנו כאן? אנחנו דיברנו על סומיטים. אני חייבת לשבת בחלון, זה כאילו ממש שמש. או שזה סתם האורות לד, לא יודעת. anyways, דיברנו על סומיטים, אוקיי? ומה היה עם סומיטים? מה היה לנו עם סומיטים? היה לנו ככה. הם עשויים לנו מפרקסיאל מזוderm. חוץ מזה, הסומיטים הם עשויים לנו מפרקסיאל מזוderm, והם, הפרקסיאל מזוderm הזה עבר סוג של סגמנטציה, יש לנו את הצד המדיו-ונטרלי, הוא הופך לסקלרוטום. הסקלרוטום הזה מסתדר לנו סביב הוורטברל קנל, וגם סביב הוורטברל קנל, וגם סביב הנוטוקורד, וזה כתוצאה מהתפתחות של איברים סביבו, ולאו דווקא כתוצאה מהתפתחות של המזוderm עצמו. את מבינה מה אני אומרת? זה לא כאילו סגרגציה של המזוderm שהתאים האלה קיבלו איזשהו אימפלס לעבור. זה תוצאה של פשוט ההתפתחות של כל הגוף. אוקיי. אז אנחנו יודעות שזה קורה, ואנחנו ממשיכות משם. אז מה קורה משם? יש לנו ריסגמנטציה של הסומיטים. ומה זה אומר ריסגמנטציה של הסומיטים? סומייטס ריסגמנטייז. מה זה אומר? לכל סומייט עכשיו, אני מתכוונת לכל סקלרוטום, סורי. כל סקלרוטום קורא לו ככה. החלק הקרניאלי שלו, הוא נהיה, בוא נראה אם הוא נהיה דחוס יותר או פחות, בוא נבדוק. אוקיי. החלק הקרניאלי שלו הוא דחוס פחות. זה loosely arranged cells. caudally are densely packed cells. אז כל סקלרטום עכשיו, שאנחנו יודעות איפה הם נמצאים. הם נמצאים לנו סביב חוט השדרה. ומה נהיה לנו מהם?
מהסקלרטומים. מהסקלרטומים יש ככה, יש את החלק הקודלי, שהוא יהיה דנס, הרבה יותר טעים, והחלק הקרניאלי הוא הרבה יותר לוס, אוקיי? זה הדבר הראשון. בוויק 5, אנחנו יוצרות את ה-intervertebral discs, ואיך אנחנו עושות את זה? Some of the caudal, densely packed cells, okay, of the sclerotum, move cranially and place themselves opposite to the center of the myotome, where they form intervertebral discs, okay? אנחנו יכולות ממש לראות את זה. אחר כך, יש לנו משהו שקוראים לו סנטרום. הנה אפשר לראות פשוט את הלוסלי ואת הדנסלי, אבל אני לא רואה כאן את הנה. נראה את זה עוד מעט, את כאילו אשכרה צורה, אבל גם תסתכלי פשוט בספר. אז הדבר הראשון שקורה בשבוע 5, או הדבר הראשון שמתואר לנו בספר, זה שקודם כל הסקלרטומים, הם הופכים לדנסלי פאקט וללוסלי פאקט, אוקיי? ומה קורה לנו מכאן? מהדנסלי פאקט והלוסלי פאקט, החלק הדנסלי פאקט הם קודליים, they are caudal, the densely packed cells are caudal, and they move like opposite to the center of each myotome. And they form the intervertebral disc, okay? That's what happens. I'm going to talk now in English because I need to talk in the final in English. Okay, now we have a structure called the centrum. What is the centrum? The centrum is the primordial body of a vertebra. And how is that formed? The remainder of the inferiorly located, densely packed sclerotomal cells fuse with the loosely arranged sclerotomal cells located medially and caudally to them. Okay? Located immediately caudally to them. סבבה? סבבה. ומה קורה כאן? They form the mesenchymal centrum, or the primordial of the body of the corresponding vertebra. Okay? Okay. מה עוד אנחנו עושים? וואי, זה כל כך מתיש, אבל... אוקיי. אוקיי. עכשיו. זה נקרא תהליך של resegmentation. למה קוראים לזה resegmentation? תחשבי על זה. היה לנו סומית אחד. יש לנו את ה-ventral portion, שהוא loose, ואת ה-caudal portion. מה קורה? ה-caudal portion של כל סגמנט הוא יוצר לנו שתי דברים. הוא בא לנו מדיאלית למיוטום, וכל מה שנשאר מתחבר לנו, ה-caudal portion מתחבר לנו כאילו עם ה-ventral, עם ה... לא ventral, cranial portion, שתחתיו. אז כאילו זה ריסגמנטציה. כל שתי סומיטים ייצרו בעצם את הסנטרום החדש. סנטרום אחד עשוי מה-cranial portion של סומית אחד וה-caudal portion שמעליו, אוקיי? ויש לנו ככה, spinal, וואי, זה 9 עמודים. Spinal nerves. At this point, spiral nerves are located in a close relationship to the newly formed intervertebral discs, okay?
הספיינל נרבס שנוצרים לנו, לא היה לנו טופיק על היצירה שלהם, God, אז הם נמצאים לנו ליד הדיסקס. ויש לנו intersegmental arteries, גם אנחנו פשוט צריכות לתאר איפה הם. They are located on either side of the vertebral bodies, i.e. עכשיו זה רק סנטרום, עדיין לא bodies. In the thorax, the dorsal intersegmental arteries will become the intercostal arteries. By the way, intersegmental arteries, אנחנו יודעות נגיד, שה-intersegmental artery השביעי לדעתי, הוא יוצר לנו את הברכיוספליק. אני כמעט בטוחה. אוקיי, שאנחנו. ויש לנו nucleus pulposus. The portion of the notochord that is situated between the developing vertebrae or centri עכשיו will become the nucleus pulposus. כל השאר איפה שמתפתח לנו עצם פשוט נוטוקורד ייעלם ולא יהיה לנו אותו כבר. Annulus fibrosus, okay. Later, the nucleus pulposus is surrounded by the annulus fibrosus. We know what it is. Circularly arranged fibers, and they will become the annulus fibrosus. Okay. Neural arch. מה זה neural arch? זה primordial vertebral arch. Okay. It is formed by mesenchymal cells that surround the neural tube. אז בוא נדבר על זה. ה-neural arch הוא לא עשוי לנו מהסקלרוטום בכלל, הוא עשוי לנו ממזנכיים, שהם מסביב ל-neural tube. נראה לי. ויש לנו גם costal processes. מה זה ה-costal processes? ה-costal processes זה ה-primordial ribs. Mesenchymal cells in the walls of the centrum ייצרו לנו שתי בליטות קטנות, שיוצרות לנו את ה-costal processes. עוד מעט נדבר על זה, בשלב מסוים הם יתפתחו להפוך לעצם, ואז הם ממש יהפכו, הם ייצרו לנו את joints. אוקיי? אז אם דיברנו עכשיו על ה-development, הדבר הראשון היה לנו את הסקלרוטומים. הסקלרוטומים יתחלקו לנו לחלק סופריורי וחלק אינפריורי, או קרניאלי וקרדלי. החלק הקרניאלי הוא יותר לוס, החלק הקרדלי הוא יותר דנס. החלק הקרדלי מתחלק לנו לשתי חלקים, אחד מהם יוצר לנו את האינטרוורטברל דיסקס. השני, גם עם הנוטוקורד, כנראה שהוא יוצר לנו את האנולוס פיברוזוס, כנראה. חוץ מזה, החלק השני הוא קורדלי, והוא מתחבר לנו עם החלק הקרניאלי הלוס של הוורטברה, של הסקלרוטום שמתחתיו. מה זה אומר? זה אומר שיש לנו כאן תהליך של ריסגמנטציה, אוקיי? שתי סגמנטים יוצרים לנו סגמנט חדש. המשכנו. משם, איך קוראים לחלק הזה? קוראים לזה סנטרום. סנטרום ייצור לנו את הבודי של הוורטברה. חוץ מאת הבודי של הוורטברה, הוא גם ייצור לנו שתי bilateral costal processes, אוקיי? שהם ייתנו לנו rise לצלעות. עוד משהו שקורה, זה שמזנקיימל סלס גם ייצרו לנו עוד חלקים, קוראים להם neural arches. מה זה ה-arches? זה ה-vertebral arches. אנחנו יודעות שיש לנו arch קדמי ו-arch אחרי בדרך כלל. אז זה מה שזה. זה מאיפה שהם ייווצרו. ואנחנו נמשיך. יש לנו stages. הוורטברה שלנו, הם מתפתחים לנו באנדוכונדרל. אז קודם כל, יש לזה את עכשיו דיברנו נגיד, קוראים לזה by the way, the mesenchymal stage, the pre-cartilaginous stage. תמיד תהיה איזושהי רקמת מזנכימה, ממה שלפחות כתוב בספר, רקמת מזנכימה באדמקוב, איך קראו לזה? בלסטימה, mesenchymal בלסטימה, שהיא יותר צמודה, דחוסה, עם רקמת דם, ומשם ייווצר לנו מה שצריך להיווצר לנו.
עכשיו אנחנו ב-cartilaginous stage. מה קורה לנו כאן? זה מתחיל בשבוע 6. בשבוע 5 התחיל כל הקטע של הסגמנטציה הזה. שבוע 6, יש לנו chondrification centers. מה זה אומר? During the 6th week of development, chondrification centers appear in each of the mesenchymal centers, okay? Each of the mesenchymal centers. Each of the mesenchymal centers will have chondrification in each of the mesenchymal centrums, okay? שבוע 7 ו-8 הולך ככה. קודם כל, יש לנו בסנטרום, אוקיי? At the end of the embryonic development, נכון? כי embryonic development, קוראים לזה עובר ושליל. אז עובר זה אמבריו, פיטוס זה שליל. אנחנו לא צריכות לדעת את זה, כי אנחנו לא נדבר איתם בעברית בכלל, אבל סתם לשם האתנחתא של משהו. המשכנו. אוקיי. At the end of embryonic development, week 7 and 8, אוקיי, השבועיים האחרונים, the two centers in each centrum, יש לנו בעצם שתי ossification centers בסנטרום, fuse to form a cartilaginous center, אוקיי? אז יש לנו 2, הם גדלים והם יוצרים לנו 1. מה עוד קורה לנו? The chondrification center in the neural arches fuse with each other. יש לנו גם 2 בילטרלים בכל neural arch, והם fuse with each other וגם עם הסנטרום. מה עוד קורה? At the same time, the whole centrum chondrifies. The spinous processes and transverse processes develop from the extensions of chondrification centers in the neural arches. את יודעת מה זה spinous process ואת יודעת מה זה transverse process. עכשיו את יודעת מאיפה הם מתפתחים, אוקיי? יש לנו עכשיו בעצם את כל הסטרקטורות שאנחנו בערך צריכות. יש לנו vertebral body centrum. יש לנו את ה-arch neural arches. Transverse processes זה extend from the neural arches. Transverse processes, spinous processes, כנ"ל. מה עוד נוצר לנו מה-neural arches? לא מה-neural arches, מה-bodies נוצר לנו את ה-costal ridges. מה זה ה-costal ridges? הם בסוף ייצרו לנו את ה-ribs. אוקיי. עכשיו, week 6 till week 25. זה מתי שהופך לנו ossification, אוקיי? בגיל 25 אנחנו מסיימות להתגרם בגב. ככה כתוב. זה ה-bony stage of vertebral development. המשכנו. Ossification of typical vertebrae begins during the late embryonic period at around week 7 and usually ends in the 25th year of life. כשאנחנו בחצי יובל. חצי יובל, נכון? כי יובל זה 50. אז כן. קודם כל, יש לנו את הסנטרום. הסנטרום כתוב מתחיל בוויק 6, אבל אז כתוב לי וויק 7, אז נראה מה עשיתי שם. כנראה שהייתי ממש עייפה בגדול, וכנראה שהיה לי גם קצת נמאס לי, אבל בסדר. אנחנו נמשיך בכל הכוח, אנחנו מדברות את כל הטופיקים. The primary ossification centers appear in the centrum, ventrally and dorsally, okay? The two centers soon unite to form one primary ossification center in the centrum, okay? אנחנו הרגע דיברנו על זה. אני זוכרת את הסיכום הזה, וואי, זה היה סיוט, הם תמיד חזרו אחורה וקדימה. ופשוט הייתי עייפה, סיכמתי ליטרלי את הספר. אז בשבוע 7 כבר אמרנו את זה, יש לנו 2 ossification centers והם באים ויוצרים לנו 1. מה עוד יש לנו? בשבוע 8 ה-neural arch, יש לנו 2 ב-neural arch, הם מתחברים אחד עם השני, ועם ה-centrum. אז שבוע 7, שבוע 8. אוקיי. עכשיו יש לנו
postnatal ossification. מה זאת אומרת? אמרנו that we could ossify till week עד גיל 25. אוקיי, by birth, איך הוורטברות שלנו נראות כשאנחנו נולדות? birth. Each vertebra consists of 3 bony parts connected by cartilage, 2 halves of the vertebral arch and a centrum. אוקיי? אז יש לנו 3 חלקים גרמיים, שהם מחוברים לנו על ידי, זה נקרא גם רקמה גרמית לדעתי, cartilage, אבל הם מחוברים לנו על ידי 3 osseous structures connected by cartilage. יש לנו את הסנטרום ויש לנו 2 חלקים של ה-vertebral arch, אוקיי? Here's 3 to 5. The bony halves of the vertebral arch usually fuse within 3 to 5 years of life in a caudal to cranial sequence. Okay? Caudal to cranial. עוד משהו שקורה? איך אני? חרדות. The arches first unite in the lumbar region, and the union progresses cranially. אז כשאנחנו מדברות, אנחנו נולדנו, we were born with 2 neural arches, okay? They start fusing in the lumbar region, and the process of the fusion of the cranial arches, of the vertebral arches proceeds cranially, okay? אחר כך יש לנו את ה-neurocentral joint, אוקיי? מה זה ה-neurocentral joint? It's a cartilaginous joint between the arches and the centrum of each vertebra during the first year of life. It permits the vertebral arches to grow and the spinal cord to enlarge. אז בהתחלה אמרנו, יש לנו 3 חלקים שהם מחוברים על ידי cartilage. הם מאפשרים לנו ככה. הם מחוברים לנו ב-neurocentral joint, שהוא מאפשר ל-arches, ל-neural canal לגדול, ל-neural tube לגדול, כאילו, מדולה ספינליס לגדול, ול-body to grow. בגיל 6, the neurocentral joints fuse, and disappear within the years 3 to 6 of life. After puberty, okay, בואו נדבר על זה. After puberty, יש לנו את ה-secondary ossification centers, ואיפה הם מופיעים לנו? הם מופיעים לנו ככה. הם מופיעים לנו גם ב-spinous processes, ב-transverse processes, ובאנולר אפיפיזיס, אוקיי? ברימס של הבודיז, אוקיי? אז יש לנו בכל הקצוות, גם בספיינל פרוסס, גם בטרנספרס פרוסס, גם בראש ובלמעלה וגם בלמטה. מה עוד יש לנו? vertebral body, מה עוד כתבתי את זה? By the time an individual has reached 25 years of age, the vertebral body consists of 2 annular epiphyses, okay? Superior and inferior, and a bony mass between them. בגיל 25, the secondary ossification centers unite with the rest of the vertebrae, and זהו, זה רק את זה. עכשיו בואי נדבר על הריבס ועל הסטרנום. כאן רואים שהספר התעייף, הוא כתב הרבה פחות, אבל אני בסדר לגמרי עם זה. Ribs and sternum, ככה. In birth, each vertebra consists of 3 bony parts connected by cartilage. Week 5, mesenchymal or pre-cartilaginous stage. זה בשבוע 5, אנחנו כבר דיברנו על זה, שיש לנו את ה-costal processes, okay? The ribs develop from the mesenchymal costal processes, bilateral mesenchymal projections on the lateral surfaces of each of the centri, or the bodies, the primordial bodies of the vertebrae.
period, יש לנו את ה-cartilaginous stage, אוקיי? The ribs become cartilaginous during the embryonic period. אין הרבה מה להגיד על זה. ב-fetal development, the ribs ossify. Costovertebral synovial joint. על מה אנחנו מדברות כאן? בעיקרון, אנחנו הרי יודעות שהוורטברה והריבס הם מחוברים בג'וינט, הם לא מחוברים, they're not fused together. אז נוצר לנו synovial joint. זה כל מה שיש להגיד על זה. אחר כך הם מתחילים לדבר איתנו על true ribs ועל false ribs ועל floating ribs. אנחנו יודעות מה זה true ribs. true ribs הם מחוברים לסטרנום דרך ה-costal cartilages שלהם. By the way, אתמול אמרנו שה-costal cartilages זה hyaline cartilage. ויש לנו false ribs. false ribs הם יוצרים לנו את ה-costal arch. אנחנו גם יודעות את זה ממש, costal margin, oh my god, costal margin, מהר מאוד. בין הספוסים יש synovial joints. ככה זה מראה בנטר, עם קפסולה והכל. יש לנו את ה-floating ribs שהם בכלל לא מתחברים לנו לסטרנום. עכשיו אנחנו מדברות על הסטרנום. אנחנו יודעות על הסטרנום שהוא מתגרם, לוקח לו זמן להתגרם. הקסיפויד פרוסס יכול להיות שהוא בחיים לא יתגרם, אוקיי? אני אגיד שאני מדברת על הסטרנום. אני אגיד לפני. החיים שלי, אני יצאתי. לא. אני לא יצאתי, אני מחר. אבל דקה, אני מסיימת לדבר טופיק אחד, ואז אני אמשיך. אז ככה, יש לנו את ה-development, ומה קורה ב-development of the sternum. קודם כל, הסטרנום יוצר לנו משתי sternal bars. מה זה ה-sternal bars? זה ה-cartilage, או לא, אפילו cartilage, זה פשוט mesenchyme, אוקיי? זה שתי bilateral bars of mesenchyme. לאט לאט הם מתחברים ועוברים קדימה, הם כאילו עוברים מדיאלית, וגם הם הופכים להיות cartilage, אוקיי? מה קורה? אוקיי. אוקיי. מה קורה? תוך כדי שהם עוברים ונטרלית ומדיאלית, הם הופכים גם ממזנכימה לקרטילג', אוקיי? מה עוד? הם מתחילים להתחבר, ואיך הם מתחברים? ב-cranial to caudal sequence. אז הבאז האלה מתחילים כאילו, הם מזנכימה, מתחילה להפוך לקרטילג' ומתחילה להתחבר, קודם קרניאלית, ואז קאודלית, ואופ, יש לנו סטרנום. יש לנו את הסטרנום. מה עוד קורה? מה עוד קורה? So they develop in a cranial to caudal sequence to form the cartilaginous models for the structures of the sternum. We know what the structures are. We have the manubrium, we have the sternum, we have the manubrium, the sternobry. אנחנו שכחנו מה זה, לפחות אני שכחתי מה זה, אבל כאילו יש לנו ממש סגמנט של הסטרנום, ואז הם מתחברים, ולכן כאילו אנחנו רואות שהסטרנום יש לו כזה ריג'ס, לכן. ואת הקסיפויד, שאותו אנחנו מכירות ככה. המנובריום, גם האוסיפיקיישן של הסטרנום הוא קורה ב-cranial to caudal sequence, אוקיי? אז המנובריום מתחיל, והוא ממשיך, אוקיי? אז the manubrium starts developing, it is the first to develop, to ossify, ואז הסטרנוברי, ואז הקסיפויד. הקסיפויד לפעמים אף פעם לא מתגרם, ככה היה כתוב, אבל הוא תמיד האחרון להתגרם, אוקיי?
ויש לנו ברור את הג'וינטס, קסיפיסטרנל, את המנובריוסטרנל, את כל הכיף, יש עם הסטרנום מלא ג'וינטס. Okay. Development of, wow, the appendicular skeleton. Okay? מה זה אומר appendicular skeleton? appendicular skeleton זה אומר בעיקרון הגפיים, גף עליון, גף תחתון. Shoulder girdle and the arms, and pelvic girdle and the legs. and the lower limbs, יותר נכון להגיד, כי זה לא רק ה-legs, אבל כן. נתחיל. האפנדיקולר סקלטון הם הומולוגיים אחד לשני, והם מתפתחים כמעט באותה צורה. אמרתי את זה אתמול, שהם מתפתחים קצת שונה. בשלב של העובר, לא של העובר, של השליל, של הפיטוס, the stage in the fetal development where we see a difference between the upper limbs and the lower limbs is actually what we can refer to as a human form, as the stage where the fetus acquires a human form. And what does that mean? Most וואי, ממש כחול בחוץ. Most animals, or if we will say more, most yonkim, mammals, most mammals don't really have a difference between their upper and lower limbs, except for humans and maybe monkeys. So when we see that the fetus has different hands and different limbs, different upper limbs and different lower limbs, we can say that it has distinctly human features, because we know that embryonic development is similar to most species. But at a certain point, we have distinguishing features. So this is definitely one of them. I summarized this in a really bad way, but we shall continue. Limb development begins with the activation of mesenchymal cells in the lateral plate mesoderm. Okay? עכשיו, יהיה כאילו, this will go over itself a few times. אבל ככה. It begins on week 4. On week 4, we can start. That was a weird noise. On week 4, we can already distinguish limb buds. What are limb buds? They are just elongations of mesenchyme, bilateral elongations of mesenchyme. They are derived from somatic lateral plate mesoderm, and they are covered by ectoderm. So there's ectoderm and core mesenchyme. We have a structure the limb buds elongate by proliferation of mesenchyme. Okay, it's only proliferation. The upper limb buds always differentiate and develop a bit earlier than the lower limb buds. So here is the same. The upper limb buds appear around the 26th day of development, 2 days prior to the lower limb buds. And they develop opposite the caudal cervical segments. The caudal cervical segments, that makes sense. If we think about their innervation, brachial plexus, it is around that area. It makes total sense. And the same with the lower limb buds. When we think about the lumbar plexus, that is too, just makes sense. We have a structure called the apical ectodermal ridge. And what is the apical ectodermal ridge? Apical ectodermal ridge is just a structure of a multi-layered epithelial tissue located at the apex, or at the distal end of each limb bud. And what does it do? It actually induces that activity and the elongation of said limb bud. The apical ectodermal ridge
excretes an inductive influence on the mesenchyme of the limb bud, somatic lateral plate mesenchyme. Okay? Initiating the growth and development of the limbs in the proximodistal axis. Okay? Limb development, I don't know if I spoke about it. It occurs in a few axes, proximodistal, I think ventral and dorsal, and also, I don't know, cranial caudal. I'm not sure, so I won't say, because I didn't write it. Also, retinoic acid promotes the growth of limb buds. That's what it says in the book, because it inhibits fibroblast growth factor 8 activity, which means that it enables the mesenchyme to proliferate without differentiation. Okay, zone of polarizing activity. What happens? Mesenchymal cells aggregate at the margins of the limb buds to form the zone of polarizing activity. Mesenchymal cells in the limb buds differentiate differently according to their proximity to the apical ectodermal ridge. Okay? Mesenchyme that is adjacent to the apical ectodermal ridge. Mesenchyme that is adjacent to the apical ectodermal ridge will not differentiate. It will just elongate, it will proliferate, okay? It will elongate, causing elongation of the limb buds. Mesenchyme that is proximal, not adjacent, but proximal to the apical ectodermal ridge. So it will differentiate into blood vessels and into cartilaginous bone models. Okay. On day 23, we already have a hand plate or a foot plate, okay? And what is that? We had already buds. We had the zone of polarizing activity. Now we have a hand or a foot plate. The distal end of every limb bud will flatten to form a paddle-shaped structure. So instead of just being round, it will flatten a bit and look like a paddle. We all know what a paddle looks like. So that's what will happen. And by week 6 to 7, we have something called digital rays. And what happens here? The digital rays, condensation of mesenchymal tissue will occur. So what did we call it in Adamkov? We called it the mesenchymal blastema. It is condensation. It is condensation of mesenchyme. It will be vascularized, forming the outlining the pattern of the digits. The mesenchyme of each digital ray is induced by the overlaying apical ectodermal ridge to form the mesenchymal primordium of the bones. It could be phalanges or by week 6, we have finger buds. The spaces between each digital ray is separated by mesenchyme, okay? By week 6, we have finger buds. What are the finger buds? That's just the digital rays. We have finger buds and we have toe buds. So obviously, as we said before, we have the upper limb. It develops earlier than the lower limb. So by week 6, we have finger buds, and by week 7, we have toe buds. Notches. The mesenchymal tissue between each individual ray undergoes apoptosis, okay? And that will start forming notches, okay, between the digital rays. By week 8, we should have separate digits. The apoptosis or programmed cell death should end, and we would have apoptosis. And then
And yeah, that's basically what I wrote. The mesenchymal webs will undergo apoptosis. Now we have the final stages of limb development. We know what the limbs consist of. They consist of bone, they consist of muscle, they consist of nerves and of blood supply. So let's talk about it. We already know, let's talk about the bones. We know already that the limb buds or the primordial limbs develop from somatic lateral plate mesoderm. Okay. This somatic lateral plate mesoderm gives rise to almost everything, to the bones, to the muscles, to the blood vessels. By the beginning of week 5, we have mesenchymal models. Okay. The mesenchymal models of what? Of our bone tissue. Mesenchymal blastemas are what they are called in our book. By the end of week 5, we already have chondrification centers. That means that haline cartilage is forming, creating the structure of bone. By week 6, we have cartilage models, okay? So by week 5, we have mesenchymal. By the end of week 5, cartilage begins to form chondrification centers. By week 6, we have cartilaginous models, okay? By the end of the 6th week of development, we have hyaline cartilage, and now we will talk about the musculature of the limbs, like this. Myogenic precursor cells migrate to the upper limb buds from the dermyocytes of the somites, okay? The dorsolateral regions of the somites, we know that already, and differentiate to become myeloblasts, okay? Myeloblasts are muscle progenitor cells. As long bones form, myeloblasts aggregate and form a large mass of muscle in each limb bud. Now, generally, every limb bud or every limb has a portion of flexors and extensors. We know in development, we're going to talk about it soon, but the ventral portion will be the flexors and the dorsal portion will be the extensors. That is how we develop, okay? But we have something that is called rotation of the limbs. If we imagine an embryo, at first, it develops like this, with its limbs facing like this, also its legs. Not the way that we see them, but like literally a bit like a frog, okay? Like just facing just like this, just like my arms do. The upper limbs will rotate a 90-degree laterally to their longitudinal axis. So if we know what a 90-degree is, we can see exactly what happens. The legs rotate 90 degrees medially. So imagine they would be like this and they will rotate medially 90 degrees. So what do we see? If at first they were like this, so I will not do it the whole way because I will dislocate my hip and that will be very uncomfortable. But if the legs were facing like as forward as possible, then they rotate. And then what happened? Our flexor portion is dorsal and our extensor portion is ventral. What else? We see a difference in the way that our dermatomes are arranged because of that twisting motion. Now, we'll talk about, we have homologous bones. It's not really hard. Just imagine them. And we have synovial joint. They appear during the late fetal period. That's all it said in the book. Functional differentiation. Functional differentiation of the limb muscles also occurs during the late fetal period, around at the same time that the synovial joints are formed. What else? Cutaneous innervation of the limbs. So during week 5, we already have motor axons coming, okay? And they develop and they differentiate according to flexors and extensors and everything. The sensory axons actually come after the motor axons and use them as pathways.
Okay, they use the motor axons pathways as guidance. We know that most of our peripheral nerves are mixed. That doesn't mean that the nerve itself can give two impulses. That means that we have tons of fibers in one nerve fiber and tons of axons in one nerve fiber. And so one nerve fiber can carry also sensory and also efferent motor. We have myelin sheath. They are formed by neural crest cells, and they surround the nerve fibers and differentiate into Schwann cells, forming the myelin sheaths. Now we can talk about dermatomes. At first, the embryo grows like this, okay? And obviously, the limb bud is a lot shorter. So we have the dermatomes actually growing very, very specifically. The ventral, how did we say it? Okay. Between the ventral axial line. I don't even know what that really means. What happens is that the limbs develop and they have like cutaneous innervation going the whole way. The segmentation will go in a straight line throughout the whole limb. As the limb elongates, that doesn't happen. What does happen? We will have like innervation like this, okay? At a certain point, like this will be a completely different segment. So it will go kind of like a ray. That's what happens. But we still have distinct dermatomes in an adult. We know them, like we know the patella is L4 for the patellar reflex. So we know kind of the segments. We still have pretty distinct segmentation. What is next? We have blood supply. Blood supply is called an axial artery. That is the primordial artery. First of all, the intersegmental arteries, they branch from the dorsal aorta, and they form a capillary network throughout the mesenchyme. We have primary axillary arteries. Those are the primordial arteries that supply the limbs, and their branches drain into the peripheral marginal sinus, which drains into a peripheral vein. That's all what it says. As the limb develops, new arteries arrive due to angiogenesis. Angiogenesis is just the formation of arteries out of existing arteries. The axial artery becomes the brachial artery, the ulnar artery, and the radial artery. And in the lower limb, it becomes the profunda femoris and the tibial arteries. לא כזה קשה. I was me. You were you. We have limb buds. Let's talk about it. We have limb buds. They are at week 5. We have foot plates or hand plates also. And we have at week 6 and 7, we have digital rays. By week 8, we have separate digits. By week 6, we have cartilaginous models. At week 5, we have the mesenchymal blastemas. By week 7, we have initiation of osteogenesis, and that's about it. In late embryonic period, we have synovial joints and functional differentiation. Done.